יש לי המון מחשבות בראש, גם סבא שלי היה בן 3, במקום הקרחת היה לו שיער, והוא גם טיפס על עצים ושר. האם גם לסבתא היו קוקיות? איך זה בכלל יכול להיות? האם גם סבים היו משחקים בכדור נדנדות ובמחבואים? סבים שלי וגם ההורים היום הם נראים כל כך גדולים. יכול להיות שפעם הם היו ילדים. וואו, זה נשמע כל כך מדהים. ואבא שלי כל כך רציני, שיחק בתופסת, זה לא הגיוני. לאמא תמיד יש מה לעשות, איך זה שפעם שיחקה עם בובות? סבים שלי וגם ההורים היום הם נראים כל כך גדולים. יכול להיות שפעם הם היו ילדים. וואו, זה נשמע כל כך מדהים. פתאום עברה בראשי מחשבה מוזרה במיוחד. גם אנחנו נהיה סבים יום אחד. סבים שלי וגם ההורים היום הם נראים כל כך גדולים. יכול להיות שפעם הם היו ילדים. וואו, זה נשמע כל כך מדהים.